בשעת כניסת השבת, ליבי נרגע ואני עושה לו קאט. הכל נעצר, הכל עבר על המחר. לא חושב. דואג שיהיו כאן בבית דברים מתוקים. נרד על מאכלים טעימים ללא מעצורים. לפינה החמה על הספה, לסרט רומנטי או שרמנטי. הדרינקלה שיהיה לאהובים, לא צריך מזה בשביל שבת. שבת של תענוגים, שבת שלום, חברות וחברים יקרים. הביג זנט.